השיר שיר בינתיים. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתו, חיים ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסאי ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו, מלך מלכי המלכים ברחמיו ישמרם וחיים, כל צרה ונזק יצילם, כל אשר יפנו ישכילו, כל אשר יעשו יצליחו, כן במקרא שכתוב יברכך אדוני וישמרך, יברך אדוני פניו אליך וחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, הון ועושר בביתם וצדקתם עומדת לעד. פרשת השבוע אנחנו קוראים, מגיעים לשלוש מכות האחרונות ויציאת מצרים. מוישה לב מססוב בשבת פרשת בו, פעם אחת קרא מרוב שמחה שהוא הרגיש את היציאת מצרים, פתח את הסידור וקרא הלל. צדיקים היו מרגישים, הקריאה מעוררת את הזמן, כתוב, הקריאה מעוררת את הזמן. קוראים כבר את הפרשיות האלו, כמו שהחוזה מלובלין היה אומר, פרשת בו, אז זה מרגישים את פסח. בשלח מרגישים את שביעי של פסח, בקריאת הים. יתרו מרגישים את שבועות, קבלת התורה. משפטים, חייבים להרגיש כבר את יום ראש השנה, יום הכיפורים, זה המשפטים. תרומה תצווה, כבר מתחילים להרגיש את סוכות, זה היה המשכן, סוכות היה זכר לענני הכבוד. וכי תיסה זה השקלים, זה כבר פורים, זה קדמו שקליכם לשקלים של המן. אז אלו כל הפרשיות, כל המועדים מתחילים מפרשת השבוע, פרשת בו. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיטי אותתה ילה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך. המכה היחידה שהתורה כותבת, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעלמתי במצרים ואת אותותה אשר שמתי בם, זה פרשה, זה המכה, מכת הרבה. חושך לא מספיק, מכת בכורות לא מספיק, כל שאר המכות, תשע המכות הם חטפו, וזה תשע מה שגלויים לנו. בהגדה אנחנו אומרים, מחלוקת רבי עקיבא ורבי אליעזר, אלה אומרים 200 במצרים, אלה אומרים 250, כל אחד הוסיף. למה הם הוסיפו? כיוון שכתוב בפרשה הבאה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. אז הם רצו להרבות. ככל שאתה אומר יותר מכות היו במצרים, אז אתה מגדיל את הברכה של כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. אז הם הרבים, זה ניפח ל-200 מכות, זה ניפח ל-250 מכות. העיקר הוא שביל, עליך לא יהיה שום מחלה. כול עשר. טוב, אבל באמת למה המכה היחידה שכתוב עליה זו מכה, מכת הרבה? אומר הכלי יקר פירוש נפלא. הוא אומר, העניין הוא שבכל המכות שהיו במצרים, לא נשאר בהם שום רושם במצרים. זהו. כשהקדוש ברוך הוא אמר, משה אמר, ושר יערוב, או ושרו הצפרדעים. טוב, שרו הצפרדעים, רק ביור תישארנה. שר יערוב, לא נשאר שום דבר, שום זכר, שום שארית לא נשארה. נשכח זכרם אצל ההמון. אבל, הוא אומר, במכת הרבה נשאר רושם לדורות, גם אחרי הסרת המכה. כי ברוב הימים ימצאו הדורות דבר חידוש. מה הדבר החידוש? כי יבוא הרבה, גם אם יבוא הרבה, לא יאכל כלום מכל יבול מצרים. יבואו עננים של הרבה, במצרים הם לא יאכלו כלום. ואז הוא אומר, ודאי שאלו הבנים על הנס הזה, למה החגבים לא אוכלים מיבול מצרים, אלא רק מהיבול של הארצות הסמוכות? ועל כורחך תצטרך להשיב לו, תספר לו את כל מה שהיה לפני 3,300 שנה בארץ מצרים. וכשמשה אמר שהוא יסיר את המכה, אז לא יישאר הרבה בכל גבול מצרים. על ידי זה יספרו בניסי מצרים, ויכירו כוח מלכותו יתברך. וזהו שמסיים רבנו חננאל בדבריו, שיחו בכל נפלאותיו. הוא אומר, פירוש זה יקר ונכון מאוד. פירוש הזה יקר ונכון מאוד. זה הדבר, הרושם והזיכרון שנשאר לדורות, למען תספר באוזני בנך או בן בנך את אשר התעלמתי במצרים, זה רק במכת הרבה. גם היום בימינו, אם יבואו עננים של הרבה במצרים, הם לא יגעו לרעה. בדוק ומנוסה. אז זה אומר, שיחו בכל נפלאותיו. כתוב שהגאון מצ'בין אמר כתוב בני חם כוש ומצרים ופותו כנען. כוש ומצרים
אלו היו הבנים של חם, הבן של נוח. הם היו רבים ביניהם, היו מתקוטטים, היה להם, קיבלו שתי ארצות סמוכות, כוש ומצרים סמוכות אחת לשנייה, והם רבו ביניהם על הגבול. מצרים אומרת, השיגה את הגבול שלה, כאילו לקחה על חשבון כוש, רואה הגבול שלנו כאן, וכוש דוחפים אותם, רבים ביניהם, יש להם תמיד התקטשויות. כמו שמה, בדרום קוריאה, לא יודע, שכל אחד מתקטש עם השני. כשבא הצפרדעים, אז הקדוש ברוך הוא אמר, הנה נוגף את כל גבולך בצפרדעים. רק בגבול מצרים. אז באו הצפרדעים, ואתה רואה שם שהם הולכים על המילימטר. אז כשרואים כאלה כזאת מכה, זו מכה שמימית, אז זהו, שקטה, ותשקוט הארץ 40 שנה. כבר זהו. אין מחלוקת, אין ויכוח. מיד הביאו קווים, הביאו חוטים, הנה תדע. כאן זה גבול קוש, כאן זה גבול מצרים. אין שום מריבות. אומר, אבל במכת הארבה גם כן. שוב פעם, באו הארבה, כתוב, וינח בכל גבול מצרים. בשתי המכות האלו, כתוב שהמכות האלה היו בגבול מצרים. בצפרדע כתוב, ינני נוגף את כל גבולך בצפרדעים, גבולך. והארבה כתוב, וינח בכל גבול מצרים. למה התורה מדגישה גבול גבול? כדי להגיד לך ששוב פעם. אז הוא אומר, ולמה היה צריך במכת הארבה שוב פעם? אם במכת הצפרדעים, במכה השנייה כבר, זהו, עושה שלום עם רומב. כבר אני יודע מה הגבול של מצרים, למה אני צריך עוד הפעם? הוא אומר, בא מכת הברד, והברד הרי הרס שם את כל העצים, שבר את הכל, אז הוא שבר להם את כל הסימנים, את כל היתדות, מה שהם עשו. אז היה צריך לחדש עוד הפעם את כל הגבול, אז בשביל זה בא הגבול וינח בכל גבול מצרים. ככה הוא אמר. אמרו את זה לגאון, לרבי חזקאל אברמסקי. אז הוא נהנה מהפירוש, אבל הוא אמר, מה המקור? איפה זה כתוב? אז באו לגאון מצ'בין, אמרו לו, הרב אברמסקי שואל, מה המקור של הרב? מאיפה הוצאת את זה? אז הוא אמר, זה פסוק מפורש בתהילים. כתוב, אמר ויבוא הרוב, קינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם. ויח גפנם וטענתם, וישבר עץ גבולם. שבר להם את העץ של הגבולות. אמר ויבוא הרבה, ויהיה לבן. אז בשזה, אחרי שהעץ גבולם גמר להם את הגבולות, שוב פעם התחילו ההתקדשויות עם כוש, אמר ויבוא הרבה, וזהו, סידר להם את הגבול מחדש. באמת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, למען שתהיה אותו תהילת, טוב, אני אבוא אליו, ולמען תספר באוזני מלך, אני בסדר, מה אני אגיד לפרעה? לא כתוב. כתוב, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, ולמען תספר, וידעתם כי אני השם. ויבוא משה ואהרון אל פרעה, ואמרו אליו, כה אמר השם אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפניי? שלח עמי ויעבדוני, כי אם מאן אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבוליך, ואדוני, הם יאכלו לך את הכל. כתוב במדרש, היו אוכלים להם, אכלו להם את המשקופים, אכלו להם, היו נכנסים, היו באים כמו עתים, שהם באים בתנופות, נכנסים להם ישר כמו חיצים בעיניים, מנקרים להם את העיניים, אוכלים להם את הבגדים, מעבר, הרבה מעבר לתבועה ולעצים שהם אכלו. אבל איפה כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא אמר, לך תטרה בו על מכת הארבה. אומר החתם סופר, לולא דמסתפינה, אם לא שאני מפחד, אני אומר, ככה הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא באמת לא אמר לו, לך תגיד להם מכת הארבה. הקדוש ברוך הוא נתן לו את השרביט למשה, אמר לו, מה שאתה תבחר, ביבשה, באוויר ובים, איפה שאתה רוצה, איזה מכה שאתה רואה לנכון, תצ'פך. אז משה בא, אומר לו משה, אדוני, כה אמר השם, אני קיבלתי צ'ק פתוח, חתום, עכשיו מה שאני ארצה זה יהיה כתוב. ואז הוא אמר, כי בהן אתה לשלח את עמי, אני מביא מחר הרבה בגבוליך, אתם אמרתם פן ירבה, ובשביל זה גזרתם כל כך הרבה גזרות על היהודים, הנה אני אביא לך גם כן עכשיו, לא פן הרבה, פן הרבה אני אביא לך, הרבה בגבוליך וכיסה את עין הארץ. הפלא ופלא, כתוב שכשפרעה ראה את כל זה, אז פרעה אמר, בוא, מהר, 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 לכו, ויסר מה, וימהר לקרוא למשה ולאהרון, ויאמר, חטאתי להשם אלוקיכם, ואתה סנה חטאתי הפעם, ועתירו להשם אלוקיכם, ויסר מעלי רק את המוות הזה. שזה, למה? בשום מכה לא כתוב שהוא אמר, ויסר מעלי רק את המוות הזה. רק במכת הארבה. מה היה כל כך גרוע במכת הארבה, שהוא מבקש, ויסר מעלי רק את המוות הזה. הפירוש הוא, לפי הדרך הזה של החתם סופר, כל המכות, אז פרעה חשב, בסדר, יש, קצוב לי איזה משהו מהשמיים שאני צריך לקבל, אז טוב, אין מה לעשות, אני לא יכול להתווכח, להתנגד לכוכבי השמיים והמזלות.
אבל כאן הוא ראה ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כאן הוא ראה שזה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, אתה תבחר, אתה תעשה מה שאתה רוצה. כוח כזה שהאדם פה, ילוד אישה, יכול לשלוט בכוכבים, יכול לשלוט בכוחות שלמעלה, זה אם עם ישראל יאמינו עכשיו, עם ישראל יקבלו אמונה בצדיקים, עם ישראל יקבלו אמונה במשה רבנו, אדוני, לא זה, רק זה לא. לך ויעשר עליי רק את המוות הזה. זה, להתמודד עם מכות, זה בסדר, הוא עוד יכול. אבל להתמודד עם אמונות, זה הוא לא יכול. כתוב גם כן שהרבה, בעל התורים הביא, הרבה לא אכל בשבת. למה? זה הייתה מכה שומרת שבת. אז פרעו לא מוכן לקבל מכה שומרת שבת. אנשים יתעוררו מזה, ישמרו שבת, רק זה לא. אפשר לסבול מכות של ערוב, של דבר, זה הוא מוכן. אבל מכה שומרת שבת לא. פירוש נוסף, ויסר מעלי רק את המוות הזה, הגמרא אומרת, מה יהיה במקרה שיש דבר בעיר? אם יש מגפה משתוללת, אומרת הגמרא, דבר בעיר, כנס רגליך, שנאמר לך עמי, בוא בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. יש מגפה, יש חיידקים, זה לא זמן עכשיו להסתובב ברחובות. כנס פנימה. אבל אם יש רעב בעיר, אין אוכל, פזר רגליך. זה לומדים ממה שכתוב, לכו ונפלה אל הרם, אם יחיונו ונחיה, אם ימתונו ומתנו. שם הנביא מספר על גחזי והילדים שלו, ארבעה אנשים מצורעים מחוץ למחנה. זה היה גחזי שאלישע אמר לו שצרעת נעמן תדבק בו. בגלל שהוא קיבל את המתנות, הלך לנעמן, אמר לו, כן, תביא לי, אני רוצה בדבר איש האלוקים. אז אלישע אמר לו, צרעת נעמן תדבק בו ובזרעו. אז הם היו מצורעים, ישבו מחוץ למחנה. היה רעב, אין אוכל. אז הם אמרו, טוב, בוא נלך עכשיו למחנה הרם. אם יחיו אותו, יחיו אותנו, נחיה. אם לא, אין מה לעשות. אם יתונו ומתנו, עדיף למות בידי האדם ככה, מכת חרב ולא רעב. טובים היו חללי חרב מחללי רעב. טוב, אז הגמרא אומרת, אם יש רעב, פזר רגליך. דבר, כנס רגליך. אומר המדרש שכל מכה ומכה שהייתה באה למצרים, מעבר למכה שכתובה בתורה, הייתה מכת דבר. דם ודבר. צפרדע, צפרדע ודבר. קינים, קינים ודבר. כשבאה מכת דבר, זה היה מכת דבר עם כל המצוות הכלולות בה. עם כל החיידקים, המגפות, הם קיבלו כמו שצריך. כאן הגיעה עכשיו מכת הרבה. מכת הרבה זה רעב. מה עושים כשיש רעב? מסתובבים ברחובות. מחפשים אוכל אצל זה, מחפשים אוכל אצל זה, אבל בחוץ משתוללת מגפה, מסתובב, יש דבר, אז צריך להיכנס לבית. אבל כשנכנסים לבית, יש רעב, צריך לצאת החוצה. אומר לו, לא, מה לעשות? לצאת החוצה או להיכנס? לצאת להיכנס, ויסר מעלי רק את המוות הזה. אבל הוא לא אמר ויסר מעלי את המוות הזה, אמר ויסר מעלי רק את המוות הזה. הוסיף עוד מילה, רק. למה? כשלוקחים לפעמים ילד, לוקחים אותו לרופא, הרופא נותן לו תרופה, אז הוא מתנגד. רוצים לעשות לו זריקה, הוא לא רוצה, וכואב לו. אז מתחילים להבטיח לו, נקנה לך מכונית על שלט, נביא לך מתנות, נביא לך צעצועים, נביא ונביא. מביאים לו סקית של ממתקים, שמים לב לזה. הוא אומר לאבא שלו, תציל לי רק את הזריקה הזאת, את זה תוציא מפה. רק את הזריקה הוא רוצה שיוציאו. את כל הסקית של ההפתעות, של הדברים הטובים, זה הוא רוצה שתשאיר. פרעו כאן, כשהביאו את כל הבא, מכת החגבים, מכת ההרבה, אז הם היו לו, עשו, פתחו מפעלים של כבושים עם החגבים האלו. היו לוקחים אותם, משאירים אותם עם הזה, שמים אותם בצמצנות, והם חשבו שלפחות נתעשר מזה. אז כשהוא קורא למשה ואהרון, אומר לו, ויסר מעליי רק את המוות הזה, רק את החגבים החיים שמשגעים אותנו, אותם תיקח, אבל את אלה שכבושים בצמצנות, את אלה תשאיר. אבל באמת, ויהפוך השם רוח ים, ויישא את ההרבה, לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. גם אלה שהיו בתוך הצנצלות, גם הם ברחו להם. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר אל בני ישראל, החודש הזה לכם ראש חודשים, ויקחו להם מסלב ותבוץ אל הבית, ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. אז כשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה, אז הוא אומר לו, ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף. איפה למרוח את אדם? על המזוזות ועל המשקוף. כשמשה הולך להגיד לעם ישראל מה לעשות,
אז כתוב שמשה בא ויקרא משה לכל זקני ישראל, אמר להם, ולקחתם אגודת אזוב ותבלתם בדם אשר בסף והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות. משה שינה ממה שהקדוש ברוך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא אמר שתי המזוזות והמשקוף, ומשה אומר המשקוף ושתי המזוזות. למה משה שינה? מה, משה אומר הפוך ממה שהקדוש ברוך הוא אמר? אז פירוש אחד אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר על שתי המזוזות זה כנגד משה והארון, והמשקוף זה כביכול השכינה שחופפת. אז הקדוש ברוך הוא נתן כבוד למשה והארון. משה והארון רצה להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, אמר קודם כל תעשו על המשקוף, אחר כך על שתי המזוזות, אנחנו בסוף. אבל רב נתן גשטטנר היה תלמיד חכם גדול, היה ראש ישיבה, היה דיין גדול בבני ברק, נפטר לפני כמה שנים, היה מעבר לה, היה בעל מידות גדול, תלמיד חכם גדול, פיקח גדול. פעם באו אליו בדין תורה, והיהודי שחייב, יצא חייב בדינו, כל כך התעצבן שמה, אז הוא צעק, תוך כדי הצעקות שמה, אז הוא אמר, אני אשבור פה את כל החלונות. אז הוא שמע פה ככה, רב נתן גשטטנר, אז הוא דפק על השולחן, דפק דפיקה חזקה, ואתה יודע מה אני אעשה? אז כולם השתתקו, פחדו. אני אקרא לזגג שיתקן את החלונות. מה אתה עושה עם כזה דבר? תשבור את כל החלונות, אז מה? למה אני ממציא את הדברים מהבטן? אני מביא לך, כך כתוב בשולחן ערוך. היה חכם גדול. אז הוא אמר, באמת, מה שהקדוש ברוך הוא אמר ומה שמשה אמר זה אותו הדבר. בפרשה שלנו כתוב, ושמרתם את המצות. ושמרתם את המצות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. מה שאתה יותר קרוב למצווה, תעשה אותה. אז הוא אמר, כשאנחנו ניגשים עכשיו, יש לי את הדם, ואני צריך להזות מהדם על שתי המזוזות, או על המשקוף. מה יותר קרוב אליי? שתי המזוזות או המשקוף? המזוזות. אז זה מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אז אתה צריך להזות קודם כל על המזוזות, ואחר כך על המשקוף. הוא אומר, אבל בפועל, מה שהיה, כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, בפרשת יתרו, וישא אתכם על כנפי נשרים. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שבליל פסח, איך עם ישראל הקריבו את הקורבן פסח? הרי את הקורבן פסח צריך להקריב בהר הבית. אומר יונתן בן עוזיאל, הקדוש ברוך הוא הביא ענני הכבוד, וישא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. בליל הסדר הייתה להם טיסה ישירה ממצרים להר הבית, שם הם עשו את הקורבן פסח וחזרו בחזרה וחזרו למצרים. ולפי זה מובן מה שכתוב שגם משה ואהרון עשו, כאשר ציווה השם כן עשו משה ואהרון. מה השבח הגדול שמשה ואהרון גם עשו? לפי זה משה ואהרון הרי לא נכנסו לארץ ישראל, אז איך הם יכלו לעשות? אבל זה דרך הענני הכבוד, זה הם כן יכלו לעשות. אז הוא מחשבן עכשיו ככה, כשאנחנו מסתכלים, אם אנחנו היינו באים עכשיו עם אדם ורוצים לשים על המזוזות ועל המשקוף, אז באמת המזוזות הן יותר קרובות מאשר המשקוף. מה שקרה באמת, איפה הם שחטו את הקורבן? שחטו את זה בהר הבית. הם באים עכשיו מהר הבית עם כלי של דם, וכמו מצנח יורדים עם ענני הכבוד וצריכים לעזות את הדם. כשהם יורדים עכשיו, מה יותר קרוב, המשקוף או שתי המזוזות? המשקוף. אז משה אומר להם, אתם תעשו קודם על המשקוף ואחר כך על שתי המזוזות, כי המשקוף הוא יותר קרוב, ומצווה באה לידך אל תחמיצנה. ונסיים מה שכתוב, ואמרתם זבח פסח הוא להשם. ואמרתם זבח פסח הוא להשם, יש מדרש פליאה. ואמרתם זבח פסח הוא להשם, מכאן ש30 יום קודם החג מתחילים ללמוד הלכות הפסח. איפה כתוב את זה, ואמרתם זבח פסח? מה זה, גימטריות או ראשי תיבות? אפלה ופלה. אומר רבי אהרון בן שמעון בספר תורת אהרון, כשאתה לוקח את המילה פסח, תחתוך את המילה, את האות פי לשתיים, חמם, נכון? פי, חצי מפי, פי זה 80, חצי זה 40, זה מם. סמך, חצי מסמך, סמך זה 60, חצי מזה זה 30, חצי מזה דלת, יוצא למד. ואמרתם, זבח פסח, זבח פסח, תשחט את המילה פסח, תחתוך אותה לחצי, יוצא לך למד. ואמרתם, מתי מתחילים להגיד את ההלכות של הפסח? תחתוך את המילה פסח, יצא לך למד. 30 יום קודם החג מתחילים ללמוד הלכות הפסח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.
הערב בעזרת השם יש לנו לימוד של השוברים מרבע ל-12 עד 12:30. רבותיי, אין לנו עוד הרבה שבועות, יש לנו השבוע ועוד שלושה שבועות אחרי זה. אשרי הזוכה, 3/4 שעה זה מעט המכיל את המרובה.